בהיר ורוח סער וסופה קרה תזכור ותתחזק אני איתך תחזיק חזק עלי קטן שלי שלום וברוכים הצופים בתוכנית לחיות עם הזמן. מי שנכנס אדר מרבין בשמחה. כל ילד יודע שחודש אדר הוא חודש של שמחה. פורים זה היום של שמחה. אבל מעניין לשאול את עצמנו, איפה אנחנו מוצאים דוגמה נוספת שיום בחודש משפיע ונותן את הטון על כל החודש. וכי חנוכה יוצר מצב שמי שנכנס כסלו מרבים באור, ומי שנכנס ניסן מרבים במצא? לא. ומדוע בחודש אדר מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, ולא רק מי שנכנס פורים? התשובה לכך בסיפור של פורים. המן לא ידע מתי המועד הכי מתאים שהוא יצליח להביא את עם ישראל לנחול מפלה. היו לא תהיה. ומה הוא עשה על מנת לבחור את המועד? הוא עשה פור. פור זה גורל. הוא אומר, גורל, מה שיגיד הגורל זה סימן משמיים. ויצא לו בגורל חודש אדר. ראה חודש אדר, שמח שמחה גדולה. זה חודש חיובי לתוכנית שלו. מדוע? אפילו משה רבנו, זה שהוציא את ישראל ממצרים, וזה שנתן להם את התורה ו... המנהיג, אפילו הוא בחודש הזה נכנע, נפטר והלך לבית עולמו. כנראה שזה חודש שחלש המזל שלהם. הנה צודק המזל, הגורל, צודק הגורל שמכוון אותי על תוכנית ההשמדה, ישמור השם, לבצעה בחודש אדר. אבל אותו רשע, המן הרשע, לא ידע שמשה רבנו נולד גם בחודש אדר. אז אולי זה חודש חיובי. כשנולד משה רבנו, כולם ראו שזה משהו מיוחד. ותרא אותו כי טוב, נאמר. האמא ראתה שיש איזשהו אור מיוחד. ראו איזושהי עוצמה של קדושה, משהו, אנרגיה. ולכן ההורים בחרו עבורו שם, טוביה, טוב השם. אחר כך אנחנו מכנים אותו בשם משה, שבת פרעו קראה לו בעת שהיא משה אותו מן המים. אבל כבר ברגע הלידה ראו אור מיוחד, עוצמה מיוחדת. יום הלידה של משה רבנו עושה את החודש לחודש חיובי. זה המן הרשע לא ידע. אם כן, הנה לנו סיפור קצר שהעסיק את המן הנושא החודש, באיזה חודש. ולכן אנו משיבים לו ואת כל החודש מציינים כחודש שמח. מי שנכנס אדר מרבין בשמחה. על פורים נדבר בנפרד. אבל יום לפני פורים, יום צום. בשנים שפורים יחול ביום ראשון, יקדימו את הצום ליום חמישי, אבל תמיד יהיה יום צום ותענית לפני פורים. ולתענית יש שם, תענית אסתר. ומעניין
ללמוד ולחשוב מה פשר יום הצום כהכנה ליום השמח. מי שזוכר ומי שיעיין במגילה ויזכר שאסתר הציעה לצום ולהתענות 3 ימים, לילה ויום, היהודים בשושן וגם היא, לקראת הסיכון שהיא נוקטת בו בהליכה אל המלך לבקש על העם שלה. צום בתור תפילה ובקשה להצליח במשימה שהייתה כרוכה בסכנת חיים, כמסופר במגילה. ולכן יש שיאמרו, לזכור זאת נצום יום לפני פורים, והיוזמת הייתה אסתר, לכן נקרא לזה תענית אסתר. אבל כולם צמו, כל העם צם. ולמה זה נקרא תענית אסתר? ההסבר לא מושלם. ושאלה נוספת, אם מסתכלים בלוח הזמנים המופיע במגילה, מתי הלכה אסתר אל המלך? מתי היא הציעה לצום 3 ימים? בכלל לא בחודש אדר, בכלל לא בפורים. זה היה בימי הפסח, שאז היא הלכה אל המלך. ואם כן, אם תענית אסתר זה לזכור את הצום שכולם צמו ביוזמת אסתר, מה זה קשור ליום לפני פורים? זה היה בכלל במועד שונה. ויש באמת שנוהגים בכל המועד פסח לעשות איזשהו זכר למשתה שהזמינה אסתר את המלך והמן. יש באמת שמזכירים, זה הדבר, זה לא הלכה. איך שלא יהיה, הצום הזה הוא בחודש ניסן, ואנו צמים יום לפני פורים, כנראה שיש כאן דבר נוסף ושונה. ועל כך מצאתי באגרותיו של הרבי מלובביץ' מכתב שעוסק בעניין, מצטט הלכה ברמב״ם, וממנה הסבר נפלא לתענית אסתר. ההלכה קובעת שבזמנים של מלחמה זו עת צרה. בעת צרה הקהילה היהודית מתאספת לתפילה. לא רק לתפילה, אלא צום, תענית וגם תפילה. אמנם, רק אלו שהם בעורף יכולים לצום. אלה שהם בחזית, או אלה שקשורים לפעילות בחזית, צריכים את כל טיפת כוח, להם אסור לצום. אז העם בעורף צם ומתפלל לשלומם והצלחתם של הלוחמים. אומר הרבי דבר נפלא, הימים האלה של י' ד' אדר, י' ג' י' ד' אדר, אלו הימים שאחשוורוש כתב וחתם באופן של חוק שדם יהודי הפקר בכל המעצמה, בכל הממלכה. 127 מדינות ביום הזה יכולים להרוג יהודים. הוא לא ביטל את זה. הוא אמר שאי אפשר למחוק צו של המלך. אפשר רק לתת זכות נקם, אבל לבטל אי אפשר. אז לפועל, היה יום שכרוך בלחימה. יום שכרוך בלחימה הוא יום של צום. אבל איפה החזית? איפה העורף? כל יהודי שבכל מקום הימצאו, דמו היה הפקר, והוא היה צריך לנצל את זכות והרשות להינקם מאויביהם ולעמוד על נפשו. אז כל יהודי היה לוחם. איפה היה יהודי או יהודיה שלא היו במצב הזה? אסתר, שהייתה בארמון המלך, היא לא הייתה חשופה ללחימה. היחידה שיכלה לקיים יום צום בגלל הלחימה ולהתפלל מתוך צום לשלומם של הלוחמים, הייתה אסתר. לכן היום הזה נקרא תענית אסתר, י' ג' אדר.
למחרת, זה היום שכבר נחו מהמלחמה, ובו אנחנו חוגגים את פורים ונס ההצלה. באמת דבר מעניין, הנושא הזה של הצום, מעורר קצת מחשבה. נדמיין קצת את המצב. אסתר נבחרה כי היא נשאה חן בעיני המלך. כשהיא רוצה ללכת ולבקש מהמלך על העם שלה, היא חוששת לחייה. היא פשוט לא הוזמנה. תקופה שהוא לא הוזמנה על המלך. והתקנון של היכל המלכות, שאם היא תלך ללא הזמנה, אז זה מאוד תלוי. אם היא נשאה חן, והמלך במצב רוח חיובי, אז הוא יזמין אותה. ייתן לה סימן ברוכה הבאה. ואם לא, אז אחת דינה להרג על כך שהיא באה ללא הזמנה. קשה לנו קצת לדמיין, אבל אחשוורוש היה אדם מלך טיפש, מלך שפל נאמר עליו, והוא לא הזמין את אשתו, את המלכה, 30 יום. נשאיר את השאר ולא נרחיב מה זה אומר. לכאורה, במצב כזה, את יודעת שההצלחה להישאר בחיים וההצלחה במשימה לדבר על העם שלך תלויה שאותו מלך שפל, חומרי, יתלהב מלראות אותך. תשאי חן בעיניו, והוא יתלהב מהביקור שלך ויזמין אותך. אז מה צריך לעשות? יש להתכונן, יש להתייפות, ולחשוב מה הם הדברים וצורת ההופעה שתפעל פעולתה ותדבר על הליבו. במקום זאת, את צמה 3 ימים, לילה ויום? איך תראי? איך תופיע בפניו חלשה וכחושה אחר ימי צום? איך מתחברים הדברים זה בזה? שהעם יצום, כן. שיתפלל להצלחתך, כן. אבל את? כאן יש דבר מעניין. אסתר וגם מרדכי יודעים היטב וחדורי הכרה ואמונה שכל המתרחש כאן זו תוצאה של המתרחש שם למעלה. אנחנו כמו הצללית. ולכן אם יש מצב שעם ישראל נתון לגזרה של שונאי ישראל וסכנה מאיימת, צריך לטפל בשורש, לראות מה קרה, בקשר, במצב שלנו והקשר עם בורא עולם, איך גזרה כזו יכולה לבוא. ואז כאשר מרדכי העיר על הנהגות שאינם נכונות, על דרכים שאותם צריך לעזוב, העם התעורר. ומרדכי אומר, אנחנו עכשיו צריכים לפנות אל אבינו שבשמיים, כי שם תלוי הדבר. ללכת אל המלך צריך, אי אפשר רק להתעסק בבתי הכנסת ולצפות לנס, ללא כל עשייה. לא, אנחנו צריכים לעשות עשייה והשתדלות בכוחות שלנו. אבל עלינו לדעת, כי אם נצליח, או חלילה לא נצליח, זה תלוי בידי שמיים. וזה תלוי עד כמה אנחנו ראויים. לכן אנחנו נעשה שילוב. ללכת אל המלך? כן. אבל לדעת שזה רק כלי. בתוכו צריכה לשרות הברכה. ולכן אפילו אסתר צמה והתפללה לזכות לברכה, לזכות לחידוש וחיזוק הקשר עם בורא עולם, בצורה שנהיה ראויים לברכה, שהפעילות שלנו תצליח. ככה זה בכל תחומי החיים. אדם שימלא את זמנו
לייצר ארנקים ולתפור כיסים על מנת שיהיה לו איפה להחזיק את העושר, נלעג לו. טוב, יש לך חשבון בנק, יש לך ארנקים וכיסים, אבל צריך להשיג מה להניח במה למלות אותם. כך אדם שעושה רק את הפעילות, רק ההשתדלות בשטח, והוא לא זוכר שהברכה צריכה לשרות בתוך העשייה, אותו דבר, אותה טעות. וזה מזמל אותנו אסתר. למלך אני אלך, אבל זה רק עשייה שלי. הברכה בתוכה חייבת להיות מלמעלה, ואם עם ישראל צריך לתקן את דרכיו ולשוב אל אבינו שבשמיים, אז נעשה זאת, ואז ההשתדלות והעשייה תנחה להצלחה. כפי שבאמת כך היה. המשך הסיפור והפרטים של הפעילות וההצלחה במגילת אסתר. היהודים הם עם רב גוני. הם שונים זה מזה בהופעתם, באישיות שלהם ובמידה שבה הם שומרי מצוות. האם ייתכן שמישהו יתייחס לצרכים של העם כולו? בארץ מדיין, משה הרועה מוביל את צונו. גדי בודד יצא מהעדר וטעה בדרכו. משה הלך אחריו ומצא אותו שותה מאגם מים. לא ידעתי שהיית צמא, רגליך הרכות בוודאי עייפות. Und hat sich dann noch gebracht zurück in den Eider. היהודים הם עם רב גוני. הם שונים זה מזה בהופעתם, באישיות שלהם ובמידה שבה הם שומרי מצוות. האם ייתכן שמישהו יתייחס לצרכים של העם כולו? בארץ מדיין, משה הרועה מוביל את צונו. גדי בודד יצא מהעדר וטעה בדרכו. משה הלך אחריו ומצא אותו שותה מאגם מים. לא ידעתי שהיית צמא, רגליך הרכות בוודאי עייפות. Und hat sich dann noch gebracht zurück in den Eider, ein Stadlus Miyuchodo, wo sie gewähnt, Dafke der Fall, wo sie gewähnt, Asep Zuro. Wer sagt im Medisch, hat der Fall und der Rebischter gesagt, wenn er geht zu Mische, Asere Roi zu seiner Reis Roi. משה הוביל את העם ממצרים והביא להם את התורה. יום יום במשך 40 שנה הוא דאג לכל צורכיהם. הם עמדו בתור לדבר איתו והוא יעץ לכל אחד מהם. כאשר הוא הביא אותם סוף סוף לגבול הארץ המובטחת, נאמר לו שהוא עצמו לא יהיה רשאי להיכנס. לפני הסתלקותו, משה ביקש מהשם לבחור את המנהיג הבא. תמנה מישהו, הוא ביקש, שיתייחס לצרכים המיוחדים של כל אחד מהם. לאורך הדורות ובמהלך גלויות רבות, השם מינה מנהיגים שגילו רגישות וחמלה. הם עסקו בדאגה לצורכי עמם וצון מראיתם, ברוחניות ובגשמיות, גדול או קטן. במאה ה-16, מאות שנים של גלות מרה כבר גבו מהפזורה היהודית מחיר כבד. משפחותיהם נרצחו והכפרים שלהם נהרסו בפוגרומים, והם נמלטו לערים הגדולות שהיו חסרות יכולת לקלוט אותם.
הם הפכו למרוששים ומיואשים, וחסרו להם הדברים הכי בסיסיים. ועם משפחות ומוסדות הרוסים, חינוך הפך להיות מותרות, משהו לא בר השגה. והחכמים הביטו על ההמונים חסרי החינוך שנהיו מנוכרים לתורה במבטים משפילים. תלמיד חכם אחד, רבי ישראל בעל שם טוב, התחיל להתערבב בעם בלי לגלות את זהותו. הוא אסף קבוצה של תלמידים, והם שמו לב לצרכים של אחיהם השרויים במצוקה. תוך כדי סיוע לאנשים למצוא דרכים חדשות להשיג פרנסה, הוא בנה מחדש את הביטחון העצמי שלהם ועזר להם להביא לחם הביתה. הוא עורר בהם השראה עם סיפורים ומשלים, שהוא מסביר מושגים נעלים בתורה בשפה פשוטה. ודאגתו גילתה ניצוץ חבוי בתוכם. כתוצאה מכך, הוא עורר בעם את הקשר שלהם לתורה ולאביהם שבשמיים. אדמו"רים חסידים שצעדו בעקבותיו התפרסמו בטוב ליבם ובאמפתיה שלהם. Sie gewähren in Mieten, Daunen und Lareisgeton, dem Talis, nach Wegegang, bei Gzei Hojir, wo dort sie gewähren nach Jeldes, wo es Kolb Neha Bais, seinen nach Wegegang in Daunen in Schul, sie geblieben einer allein, und er der Field, als sie sagen, damit darf ihr Lareis helfen. Ist er allein gegangen, Lareisgeton, dem Talis, allein gegangen, nach Geton, Kol, Injonim, was mer nit de koch nefisch i das martin ke des a reis helfen der jeldis i sein dik in seiner wildes hat viel bema ki puri in a mok im kodisch hat er der viel as do bik se a jaro a i a jeldis was mit da viel a reis helfen begaf mi במאה ה-20 העם היהודי שוב היה נפגע וחסר הגנה. לאחר זוועות וסבל בל יתואר, כאשר בני אדם הפכו למספרים, דור שלם נותר יתום, צמא לחום ואהבה. כאשר שארית הפלטה מצאה מפלט באמריקה, הגיע רב רגיש ומאופק שהקדיש את זמנו לדאוג לבעיות הכי פשוטות שלהם. You know, the Rebbe didn't know me, didn't know my mother, didn't know anyone from the משפחה. And when I looked at him, I saw tears. You know, it like as if he was my brother. He said, well, you know how I feel. I believe that is your place and you should stay there. But I am looking at your wife's eyes and I see in them that she's rather unhappy where she is and therefore I will say yes, go. You know, the Rebbe asked for my husband. I explained that he wasn't at home then. And then the Rebbe said to me, "Nu, was macht das Kind? How is the baby? Is he eating now? Is it better?" And I said yes. And the last few words of the Rebbe were, "Kach ani מרגיש צערה. This is how I feel her pain." בעוד העם הדבק בו מפולג מאי פעם, הוא התמסר לכל אחד ואחד במידה שווה. בעוד שקודם לכן הם נרדפו, הוגלו וגורשו, מול החום והאכפתיות שלו הם חשו אהובים. הוא העניק לכל אחד את מלוא תשומת הלב שלו, כאשר הוא מבהיר כי גם אם יהיה זה הדבר הפשוט והטריוויאלי ביותר, אם זה חשוב להם, זה יזכה למעשה לתשומת לב רבה. Lizhovov, my husband, went to New York. Finally he got to New York. Now, how that happened was, we sent a telegram. Everything was telegrams, telegrams, back and forth. Everything was, everything he had to do, he sent a telegram. He wanted everything telegram. And we got an answer back. Shabbos morning, and the answer was,
Be'im v'haskomasei hamalei'a shel zugosa shitlite, u'be'im vizas chazora betucha. In other words, if his wife is completely in accord with this, and if he's sure that he has a visa to come back, then he can come for Chafav to New York. He left Motzei Shabbos. I don't know what kind of planes there were then. He left. He got there Sunday. He went in on Yechidus Tuesday. And on Yechidus, the Rebbe asked him, he had a very interesting, not to say strange, interesting request. He asked my husband to please write a letter, put down a ksav, and describe the relationship between us. So he did that. I think that Rebbe was also pretty amazed that a Russian boy and an American girl could get together. But anyway, he said, write down and describe your relationship. And he did. And he went in on Yechidus again Thursday night, and he brought it. He did not tell me what he wrote. He just told me the last line. And the last line was, Efsher, Lei hayisi tzarich leha'arich kol kach b'malei seha. Maybe I shouldn't have been so profuse in describing her attributes. So he says, the Rebbe crossed out the lei and he underlined the leha'arich. This was Thursday night. He was supposed to leave Sunday. And he knew, I'm a terrible nasher. And there was no such thing as a kosher bakery here. There was no such thing as kosher, practically anything. And so he went to Lowen's Bakery, the famous Lowen's Bakery at the time, and he bought me cream cakes just like he knew I wanted. And Sunday morning, Rabbi Chadakov said to him, are you bringing your wife a present? And he said, yes. I said, what are you bringing her? He said, I'm bringing her cake. He said, no, cake is all the essence goes into hate, but that's not a present. You really should get her something of gold. What would you suggest getting her? And I must tell you, my husband didn't have that much imagination as far as jewelry is concerned. He had already bought me two watches. He said, a watch. So this is Sunday. So Rebbe Chadakov says, all right, they wanted to ask Rebbe Tsangarari should go with him, but she was busy, and someone should help him to look for a watch. Anyway, the long and short of it, they told Rabbi Simpson was starting in the jewelry business then. He should bring some watches to 770. So he brought a selection of watches, and there was my husband, Rabbi Chadakov, if I'm not mistaken, Rabbi Groner, and they're all giving their ideas which watch to pick. One said this one, one said that one. And at a certain point, Rabbi Chadakov picked up the package of watches and went into the Rebbe. And the Rebbe said, if there's time, the face of this with the band of this. If there is no time, then it should be this watch. That was when my husband really like, and then the Rebbe sent out a machzer for Rosh Hashanah Yom Kippur. They were just printed then, the big machzerim, Rosh Hashanah Yom Kippur. And he says, and this is my present to her. Many times when we go out on shlichus, we forget, we're so wrapped up in our shlichus and there's so much to do, we forget that the relationship between the husband and wife is so important, even to the shlichus. Forget what it is for both of them, to each of them. But it is so important for the shlichus. It makes such a difference. It's so important for the home and so important for the outside that the understanding, the love, the respect, the consideration that a husband and wife have to have for each other in shlichus is maybe even more than they have to have not on shlichus. Mm-hmm. Shivot lishalom